הסרטון שפורסם שלשום שמתעד את התצפיתניות במוצב נחל עוז ברגעים שהן מוחזקות ולאחר מכן נחטפות על ידי מחבלי החמאס לעזה, היה כנראה קשה לצפייה לא פחות מתיעודים גרפיים קשים יותר אליהם נחשפנו מאז השבעה באוקטובר, בעיקר כנראה בגלל התחושה של ההפקרה ואוזלת היד של הצבא אז ושלנו מאז, שניבטת באופן קשה כל כך מהתיעוד הזה של התצפיתניות. אחת מהן, אחת מהחיילות שתועדו במיגונית, היא נעמה לוי, בת ה-19, וערב כאן איתנו שני האחים שלה. שלום. שלום. מיכל, בת ה-16, עמית, בן 21. תודה שבאתם קודם כל. מתי ראיתם את הסרטון, מיכל? אני צפיתי בו ממש כשכבר לא הייתה לי ברירה, יום לפני השידור, יום לפני שפרסמנו אותו. ניסיתי להימנע, ניסיתי לא להיחשף, אבל העדפתי לראות לפני שזה, לפני שאני אראה את זה בטלוויזיה או ברשתות, אבל זה חובה של כל אזרח לראות את זה, בטח ובטח של כל מקבל החלטות. ועוד נשאר רגע איתך ועם החוויה שלך, מה התחושה כשאת רואה אותו, את יודעת פחות או יותר מה האירועים שעברו על נעמה, אבל פתאום את רואה את זה מול העיניים. נכון, זה לקבל את האמת בפרצוף. ואני חושבת שהסרטון הזה, שהוא בסך הכל 3 דקות ו-10 שניות, צפיתי בו והרגיש לי כמו נצח. ואני רק חושבת, אם 3 דקות מרגישות כמו נצח, אז מה זה 230, מעל 230 ימים בשבי? אם זה 3 שניות מתוך 14 דקות, מתוך יום אחד, שהוא 7 באוקטובר, שהוא כל כך טראומטי, אבל שהבנות האלה חוות אותו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, את אותן 3 דקות, וחמור יותר מהן. עמית, מה אתה הרגשת מול הסרטון הזה? לא במובן העקרוני, זה ברור שאחרי יותר מ-230 יום קשה לנחש אפילו מה עובר עליהם, אלא אתה רואה שהמתחות שלך עם מצב קשה, דם על פניה. מרגיש בהתחלה כאב בטן ובחילה, גם מהאמירות של המחבלים הקשות. ואיך שמדברים שם על אחותי ועל הבנות האחרות. תחושות קשות פיזית, ממש. שגם אחרי המשך צפייה בסרטון גם התחלפו באיזושהי, לא יודע אם תחושת גאווה, אבל ככה הרמתי את הראש. כן? כי ראיתי איך נעמה עם המצב הבלתי אפשרי הזה, ושחברות שלה נרצחות מול העיניים שלה. ושהיא נלחמת על החיים שלה, שהיא ככה מנסה לתקשר, לדבר, להציל את עצמה, את חברות שלה, בצורה שאני, קשה לי לדמיין את עצמי, מתנהג בצורה כזאת, במצב כל כך בלתי אפשרי. אז ככה זה נותן לי תחושה שהיא שורדת, כמו שאנחנו תמיד מספרים עליה, שהיא שורדת ושהיא חזקה. לפני יומיים כשהסרטון פורסם, ממש באותו רגע, באותם רגעים, היית בלשכתו של סגן ראש ממשלת בריטניה, במסגרת משלחת של משפחות חטופים. יש לנו את הקטע, רואים אותך ממש מראה לו את הסרטון. איך הם הגיבו? נראה לי שהיו מוטרדים, וזה קשה לראות, גם אם הם יודעים ושומעים ומקבלים דיווחים בקבינט הבריטי על מה שקורה במזרח התיכון במדינת ישראל, עדיין לראות את התמונות האלה מול העיניים, לראות את הציטוטים של המחבלים האלה מול הילדות הצעירות והעדינות האלה, זה, אני חושב שאי אפשר להסתכל על זה ולא לקבל בוקס בבטן. גם עבורנו, שאנחנו חיים את זה יום, יום, שעה, שעה, דקה, דקה, את הדאגה ממה יכול לקרות להן כל רגע, גם עבורנו לצפות בזה, ממש לקבל את זה לפרצוף, זה איזושהי תחושה אחרת. אז הרגיש שזה ככה גם עבורם, והם היו מאוד אמפתיים. וניסיתי וניסינו כל מי שהיה שם בפגישה באמת מעבר לאמפתיה גם להניע אותם לפעולה וללחץ על כל מי שצריך בשביל שסוף כל סוף יתקדמו לכיוון עסקה. מיכל, כשאת חושבת עליה בחודשים האלה, מה את חושבת? מה את חושבת על מה שעובר עליה? מה את חושבת על איך היא מתפקדת? איך היא חיה בימים הללו ברמה הקונקרטית ביותר? נכון, עובר לי בראש שאנחנו מאוד דומות, ושכל מה שאני מדמיינת שקשה לה, אז באמת קשה לה. וגם מאודיות. קשה הרעב, קשה הפחד.
שכל רגע דברים יכולים להשתנות, שאין לך ודאות על כלום, אין לך שליטה על כלום, אבל חוץ מבאמת השליטה של, של המחשבות, של להיות בתוך עצמך, בתוך המחשבות שלך, שזה אני רוצה להאמין ואני מאמינה, וגם אני מסכימה עם עמית על הקור רוח ש, שהיה להן בסרטון הזה, ואיך שהן ענו, ואיך שהן ניסו, והן לא... הן לא היו בשוק, הן תפקדו, ואני מדברת אותה מתפקדת ושורדת ואומרת לעצמה שהיא שורדת כי, כי אין לה ברירה אחרת, כי זה מה שהיא צריכה לעשות, היא צריכה לשרוד. אני מאוד רוצה להאמין שזה מה שהיא עושה. את יודעת, הממשלה, נתניהו, כולם אומרים, אנחנו מחויבים להחזיר את החטופים, אנחנו עושים את כל מה שאפשר בשביל להחזיר אותם. איך התחושה שלך כשאת שומעת את הדברים הללו? הדברים הללו תמיד נאמרים, רגע לפני שהם אומרים ש... אבל קודם למוטט את חמאס, לא אבל קודם, אבל שצריך למוטט את חמאס, ושצריך קודם לשטח את זה, ושצריך צריך לפני זה עוד מלא דברים. אבל לא, קודם חטופים. אין, אין מקום, אין זמן לחכות, אני מרגישה כאילו, כל האנשים שאתה אומר, כאילו בסדר, תכף נגיע לזה, תכף ממש עוד נסדר עוד כמה דברים, קודם רפיח, חניון, זה, ואז. אבל לא, אין לזה מקום. אי אפשר לחכות טוב רגע רפיח. זה אנשים שכל בוקר, כל בוקר דברים יכולים להשתנות, כל בוקר יכולים לבוא עם ידי אחרת, כל בוקר מחבל יכול לקום לצד שמאל. אי אפשר לחכות, אי אפשר לעשות את הדברים. אתם לא עושים הכל, אין דבר כזה עושים הכל. היו כל כך הרבה הזדמנויות, כל כך הרבה דברים שהיינו רגע מעסקה וזה התמוסמס לנו. עמית, אנחנו רואים תמיכה גדולה מאוד במשפחות החטופים, אבל בסוף אתה יודע, המדינה ממשיכה לחיות את חייה. אתה מרגיש שבסופו של דבר, בגדול, הציבור משלים עם המצב, או שבאיזשהו מקום אתה מרגיש אחרת, כי הימים חולפים ודברים לא משתנים. אני חושב שזה טבע האדם לחזור לאיזושהי שגרה. אין בי, באופן אישי, אין בי כעס על הציבור הרחב מהבחינה הזאת. כן, מאוד חשוב לי ולכולנו כל הזמן להשאיר את זה במודעות ולהזכיר לכולם שזה האירועים שקרו בשבעה באוקטובר, הם קורים עד עכשיו. זאת אחת הסיבות המרכזיות שהוצאנו את הסרטון הזה בכלל. אבל זה נעשה קשה יותר ויותר? כן, כי אנחנו יודעים שכל שנייה, אנחנו יודעים שממש ברגע זה, אנחנו לא יודעים מה יכול לעבור על נעמה ממש עכשיו. אני מדבר על הקושי לשכנע את הציבור, את הציבור הרחב. הממשלה, שמענו את אחותך מיכל, אומרת שהם אומרים, אבל זה, תמיד יש להם משהו יותר דחוף לעשות. כשאתם עכשיו מנהלים מאבק ציבורי, איפה אתם מרגישים, עד כמה זה קשה ואיפה הציבור הישראלי נמצא? אני חושב שהציבור הישראלי תומך וזוכר ורואה חשיבות עליונה. זה מה שאני מרגיש מההסתובבות שלי ברחוב, מה שנקרא. אני כן חושב שבסוף יש איזושהי שחיקה, גם רגשית, ככל שחולף הזמן, וצריך כל הזמן לעורר תזכורות כאלה, ביניהן הסרטון, של מה שיכול לקרות. אז אין ספק שזה נהיה יותר קשה, כי זה שוחק, ואנשים רוצים להמשיך בחיים שלהם, אבל לנו אין ברירה, אנחנו חייבים להמשיך להיאבק על החיים של נעמה ושל כל החטופים. תם לנו הזמן במילה אחת רק. את אופטימית או פסימית לגבי ה... שישראל תעשה משהו שנעמה תחזור הביתה בקרוב? אני חושבת שתמיד צריכים להיות אופטימיים, ואני מאמינה שנעמה תחזור, ובכל זאת צריך להיות גם קצת פסימיות כדי להבין שצריך לפעול ושאי אפשר לחכות. הם אלה שמחכים, אנחנו אלה שצריכים להחזיר אותם. אופטימי או פסימי? אופטימי בעיקר כי אני סומך על נעמה, ומצפה מאוד מהממשלה שלנו באמת לקחת את העניינים לידיים ולסיים כבר את הסיפור הזה, כי באמת אין לה זמן יותר. עמית ומיכל, האחים של נעמה לוי, החיילת התצפיתנית בת ה-19, שנחטפה לעזה ומאז היא שם. תודה רבה שבאתם לכאן, וכמובן מאחלים לשובה המהיר של נעמה בריאה ושלמה הביתה. אמן, תודה רבה. תודה רבה.